אחרי מצות שנמשך כמעט חודש וחצי, הלילה סגרו כוחות הביטחון חשבול עם המחבל עבד אל חכים עצי, שרצח בדקירת סכין את הרב איתמר בן גל זכרו לברכה, בפיגוע ליד צומת אריאל. אחרי מצות ארוך ומרדף מתמשך, בסוף השבוע הגיע לשבק מידע על סייענים שמסתירים את המחבל בבית בשכן. כוחות שבק, ימם והחטיבה המרחבית שומרון של צהל יצאו הלילה למבצע ללכידתו. במהלך הפעילות נכנסו כוחות הביטחון בכוח מגדוד 90 וביצעו את המעצר לאחר פעילויות רבות ומאמץ מודיעיני גלוי וסמוי. המחבל הצליח בחודש האחרון לדלג מדירת מסתור אחת לשנייה. הלילה הוא נתפס בבית צפונית לקסבה של שכם, שבו שהו גם ילדים. במהלך המעצר הוא נפצע קל מאוד וקיבל טיפול רפואי על ידי כוחות הביטחון. הפיגוע עצמו הרע בתחילת חודש פברואר. המחבל ירד ממונית סמוך לצומת אריאל, שם המתין להסע הרב בן גל זכרו לברכה. המחבל שלף סכין חדה מתיקו ודקר את הרב בליבו. הרב נמלט מהמקום, מאוחר יותר נקבע מותו. מאז התבררה זהותו של המחבל, ערבי ישראלי תושב תל אביב יפו. השב"כ ניהל מצוד אחריו, מצוד שהסתיים הלילה במעצרו.